כל אלה שבוכים על זה שביבי חיזק את החמאס, אני רוצה שתראו את הקטע הבא. נפתלי בנט, שבמשך שנה אחת הגאוות הגדולות שלו הייתה, אנחנו הפסקנו את נושא מזוודות הכסף לחמאס, הוא חזר על זה, הוא אמר על זה, אתה יודע מה, לאוזן ימנית זה אפילו נשמע הגיוני, אבל מה מסתבר? שזה רק החליפו תפורה ואפילו העלו את כמויות הכסף, רק לא במזוודות, בסחורות, בפועלים, מה ביג דיל? אז אני אגיד ככה, הרבה יותר כסף נכנס היום לעזה. הרבה יותר כסף, משום שממשלת נתניהו, התפיסת עולם של נתניהו הייתה, אני רוצה חמאס מוחלש. זו התפיסה של נתניהו. טוב, את זה לא אני אמרתי. את זה אמר רועד חמו, שהוא לא חשוד כביביסט או משהו כזה או אחר. שמעתם מה הוא אמר? שממשלת השינוי והריפוי והדובונה אכפת לי של לפיד, בנט, אבס, הם חיזקו את החמאס הרבה יותר משמעותית. אבל בואו תראו עוד קטע. סופי, תשמע, אנחנו מדברים על שנה שלמה שבה באופן יחסי עזה שקטה. ואחת הסיבות, לדעתי, המשמעותיות ביותר, אולי המשמעותית ביותר, זו העובדה שהרבה מאוד כסף נכנס לתשואה, וחמאס, ריבון, אחרי כמובן המבצע השנה שעברה, חוזה בשיקום רצועת עזה, מה שאגב שנים לא ראינו. אנחנו מדברים על עשרות מיליונים של שקלים שנכנסים מדי חודש לרצועת עזה. אז מה הפואנטה? אפשר חופשי ורצוי אפילו. לבקר את ממשלות ישראל, לבקר את נתניהו על היחס לחמאס לאורך השנים. אבל בחיית, בחיית, אלה שתמכו והצביעו לממשלת לפיד, אבס, בנט, אתם תהיו בשקט, אתם לא יכולים לדבר. זו הממשלה שהכי הכי חזקה את החמאס לאורך כל השנים.